אוקיי, זהו. לא ברגל, רק בידיים. אוקיי. מה זה? כן, לפי המספרים. לפי המספרים. לא, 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 למעלה. זה בסדר, את יכולה. עכשיו תמשיכי למעלה. שרצ'וק, תמשיכי למעלה. הנה, שהגעת לפינה, תמשיכי למעלה. האוזניים. תמשיכי מהאוזניים. כן, תמשיכי למעלה. נכון. בדיוק. נכון, עכשיו להמשיך. ישר ולעלות למעלה. תזכרי את האוזניים. יפה. Ricomienzi. בין הרגליים, הדסיו, בין הרגליים, תשימי בין הרגליים גם. די שווה שלי. יפה, שושי. כל הכבוד. יופ. טוב. זה ציור שלך? זה ציור שלך. יפה, לחטוף. לחטוף, לחטוף, יפה. יפה, לא לחטוף. ככה צריכים לעשות, לחטוף. לא, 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 את לא יכולה להחזיק את זה. את לא יכולה להחזיק. הנה, סבתא חטא. תדגדגי את סבתא, תדגדגי את סבתא. את יכולה לדגדג אותה. הפסקה, גם לי.